אז נמצאים איתנו היום, אנחנו נסתכל גם על הזווית של אחריות המדינה, הממסד, נמצא איתנו מהפרקליטות, פרקליט מחוז חיפה, עורך דין איתן לדרר, נמצאת איתנו מנציבות שוויון הזדמנויות בעבודה, נציבת מחוז הצפון, עורכת הדין מרים קבהה. הם ידברו שניהם מזוויות קצת אחרות על, על הצד הממסדי ועל הצד של מערכת אכיפת החוק בעצם בתקופות כאלו של מתיחות והתרבות של מעשי גזענות ואלימות במרחב הציבורי. נסתכל גם על התפקיד של החברה האזרחית במצבים כאלה. נמצאת איתנו גברת עאידה תומא סלימאן, מנכ"לית עמותת נשים נגד אלימות, שתתייחס לפן הזה ולמה החברה האזרחית יכולה לעשות וצריכה לעשות במצבי משבר. ונמצא איתנו מר ערן זינגר, כתב לענייני העולם הערבי ברשת ב', שבעצם ייתן לנו את הזווית של התקשורת, איפה העיתונאים מצויים בתוך הדבר הזה, מה האחריות שלהם, מה המגבלות של מה שהם יכולים לעשות ומה שהם לא יכולים לעשות. ואנחנו ננסה להסתכל בפאנל גם כל אחד מהגורמים באמת על איפה כל אחד וכל אחת תופסים את האחריות של הגוף שהם מגיעים ממנו, אבל גם על איך אפשר לשלב מאמצים עם החברה האזרחית, עם האנשים שיושבים באולם הזה ומודאגים באמת מהמצב של הביטחון במרחב הציבורי. הם חיות אדם, אנחנו לא חיות אדם. הם לא בני אדם, אין תרבות. אנחנו מנומסים, ביישנים, גומלי חסדים. מישהו עלה באוטובוס והתחיל לצעוק עלינו, לאיים עלינו, שרוצה להרוג אותנו. לא בוטח בהם. בערבים. בטוח, אף אחד לא בטוח מה שקורה במדינה. דואג לילדים שלי. בגלל המצב הביטחוני עכשיו, לא מרגיש בביטחה. אני לא נראה כמו טרוריסט, לא נראה כמו כלום, אני פשוט ערבי, נראה כמו ערבי. פעם אחת אני נכנסתי ואני והאישה שלי, והאישה שלי דתיה. ראו את האישה שלי, ישר חיפושים, לא יודע מה. אני לא אקח את הילדים שלי היום וילך איתם לטייל, על שאני פוחדת שחד וחלילה לא יקום אחד מטורף כמו שיש, ויפגע לי בילדים. גם ראינו מה שקרה בכפר קנה. בזמן האחרון זו תחושה מפחידה, לראות בן אדם חף מפשע, הרי שהוא מסתובב והוא נותן לו בגב שלו ויורים בו והורגים אותו. אתה רואה פה משטרה בחוב, תוציא את הראש שלך. תוכל כתמות שעה, תעשה בדיקה. שוטר בשבילי זה לא ממלא תפקיד, הוא כל הזמן נגדי. כל הטענה שלהם ישר באה, כאילו ערבי זה טרור, צריך להרוג אותו. אנחנו חיים במציאות של טרור. במצב הזה אני לא מרגיש נוח ולא מרגיש ביטחון. תחבורה ציבורית אני לא נוסע. ראיתי איזה בחורה גם כן באוטובוס גם כן התעללו בה והתחילו לקלל אותה בגלל שהיא ערבייה מוסלמית מהליבוש שלה. מה ההרגשה הזאת? קשה מאוד. לא כל הערבים רעים ולא כל היהודים טובים. עכשיו תופעה כזאת שהרבה ערבים פה קונים דירות, מזכירים דירות בתוך השכונות היהודיות, ואין ביטחון כמו שהיה פעם. איפה הדמוקרטיה שמדברים על מדינה דמוקרטית? מה זה יהיה כאילו מדינה רק של יהודים? זה שכנים שלנו שחיינו אותם ביחד, שגדלנו אותם ביחד, פתאום צעירים שמים שלטים מוות לערבים. שלא היו פה. אני לא רוצה להרגיש במצב אי נעימות. גם אם אני מרגיש מאוים, אני מדבר ערבית. מקום עבודה, ברחוב, במכונית. למרות שבהמון מקומות זה כן די מאיים. אני בדרך כלל לא מדבר ערבית במגרשים, כי זה הוראה מקום העבודה שלי. אם באמת אני כבר לא מצפה כלום. החברה הישראלית הולכת לכיוון הימין. אלו גם לשני צדדים זה לא טוב. לא קשור מי הם, ערבים או יהודים. בשבילי בן אדם או בן אדם, זה לא משנה. שישימו את הגזענות בצד. שיתנו לנו לחיות בשקט. שיהיה מקום בשבילי, משהו שאני ארגיש בו שייכות. בוקר טוב לכולם שוב, אנחנו מתחילים בפאנל שלנו. אז אני חושבת שהסרטון שראינו עכשיו, ותודה לאהוד מהטלוויזיה החברתית על ההפקה שלו, הדגים בצורה מאוד ברורה, אני חושבת, את הדבר הזה שכולנו מדברים עליו, שנקרא מרחב ציבורי משותף שאינו בטוח. ובאמת, מאז הקיץ עברנו כמה גלים של
עלייה במתיחות בין יהודים וערבים אזרחי המדינה בעקבות אירועים בסכסוך הישראלי-פלסטיני אחרי המלחמה בעזה, ועכשיו הידרדרות במצב הביטחוני בירושלים והרג הצעיר בכפר קנה, ובאמת היה גל של אירועים שלא הספיקו לאפשר לדברים אפילו להירגע ולהתחיל קצת לאסוף את השברים לפני שנכנסנו לאיזושהי תקופה נוספת של מתיחות. ואני חושבת שבאמת הנחת היסוד של רבים מהיושבים בחדר הזה היא שאנחנו, השאלה היא, לא עומדת שאלה האם יהודים וערבים יחיו ביחד, כן או לא. זאת אומרת, עצם החיים המשותפים באותו מרחב שבו יהודים וערבים בישראל עובדים ולומדים ומנהלים את חייהם באותו מרחב ציבורי, זו עובדה נתונה. והשאלה היא איך אנחנו מנהלים את החיים האלה, איך אנחנו מנהלים את המרחב הציבורי הזה, ואיך אנחנו מצליחים לשמור עליו בטוח דווקא בתקופות שהן יותר מתוחות והן יותר קשות, ואיפה התפקיד של כל אחד מהגורמים שיושבים פה בפאנל המכובד שלנו היום, לסייע במצבים האלה ולחבר כוחות גם אחד עם השני. זאת אומרת, באיזה אופן אנחנו יכולים לחבר את המאמצים ואת המשאבים של כל אחד מהגורמים כדי להגיע לתוצאה מיטבית. אז הפאנל שלנו הולך להתנהל בשני סבבים של שאלות. הסבב הראשון יהיה יותר ארוך, ניתן בו לכל אחד מהדוברים בין 7-8 דקות, והסבב השני יהיה קצת יותר קצר, של ככה 3 דקות לשאלה השנייה, ואז אנחנו נאפשר גם שאלות, התייחסויות מהקהל. השאלה הראשונה שאנחנו מפנים לדוברים שלנו היא, באיזה אופן אתם רואים את האחריות של הגוף שממנו אתם מגיעים, אם זה הפרקליטות, אם זה נציבות שוויון הזדמנויות בעבודה, אם זו החברה האזרחית או התקשורת, את האחריות של הגוף שממנו אתם מגיעים לקידום מרחב ציבורי בטוח בעיתות משבר, מה אתם יכולים לעשות, מה אתם צריכים לעשות. השאלה השנייה מתייחסת באמת לנושא של שילוב המאמצים, באיזה אופן אתם רואים את המאמצים של הגוף שלכם, שלכן, משתלבים עם הגופים האחרים, ובמיוחד עם החברה האזרחית. איך החברה האזרחית יכולה לשלב ידיים עם גופים מחוץ לה, גם במגזר הציבורי הממשלתי, גם בתקשורת, כדי להגביר את הביטחון במרחב הציבורי בתקופות של מתיחות. ובאמת אנחנו מקווים ככה להתמקד במה אפשר לעשות, מה צריך לעשות, ולתת לעצמנו קצת כיוונים קדימה ו קצת תקווה גם אם אפשר. אז אנחנו נתחיל את הסבב, נעשה את זה פשוט ככה לפי סדר הישיבה, אם זה מקובל על כולם. אז בסדר גמור, אז נתחיל עם עורך דין איתן לדרר, פרקליט מחוז חיפה, שיפתח. תודה. 100%. תודה רבה. קודם כל, כולם מבינים שאני לא אמי פלמור, מנכלית המשרד. היא ביקשה להתנצל שנבצר ממנה להשתתף ולמסור את ברכתה למארגנים של הכנס החשוב הזה. משרד המשפטים, היה בלי ספק, רואה את עצמו בעל תפקיד חשוב מאוד במאבק על השמירה מפני הידרדרות של האלימות, גם במצבי מתח ומשבר, ומי שרוצה להילחם באלימות חייב להילחם גם בהסתה לאלימות. אי אפשר לחכות עד שמגיעים לאלימות, צריך להתמודד בשלב המוקדם יותר. מצד שני, כולנו יודעים שאנחנו מחויבים לשמור גם על חופש הביטוי, לרבות החופש לומר דברים שלא נעימים לכל אוזן. ומשרד המשפטים והפרקליטות נאלצים להתמודד בין שני הכתבים האלו. וכאשר ההסתה מתגברת וכאשר האלימות מתגברת, אין ספק שנדרשת תנודה לכיוון של יותר אכיפה, גם במחיר של פגיעה מסוימת בחופש הביטוי. וההתמודדות של משרד המשפטים והפרקליטות עם התופעות שאנחנו רואים לצערנו בתקופה האחרונה מחייבת באמת מציאה של איזון אחר, איזון נכון אחר, שמשתנה בהתאם לנסיבות של הזמן, ושם במקום אחר את האיזון העדין בין ההגנה על חופש הביטוי לבין המניעה של ההסתה. וצריך לזכור שהסכנה של הגבלת חופש הביטוי כדי למנוע הסתה עלולה גם להיות כלי שינוצל לרעה כדי למנוע את החופש לומר דברים שלא נוחים למישהו. ובמיוחד כאשר אנחנו עדים לגל של אלימות, לאלימות שבאה על רקע פוליטי או לאומני, צריכים לתת לו מענה נחוש ומהיר של כל רשויות האכיפה, כולל משרד המשפטים והפרקליטות.
צריך להבטיח שגלי ההסתה לא ירימו ראש, גם ואולי במיוחד בעיתות משבר, בעיתות של מתח, כמו שחווינו לאחרונה. וחופש הביטוי גם הוא אינו מוחלט, וכאשר עומד מולו חשד להסתה לגזענות, לאלימות, לתמיכה בארגון טרור, עליו לסגת בפני ערכים אחרים, חשובים עוד יותר במקרה הזה. וכך במהלך מבצע צוק איתן, משרד המשפטים, כאשר נחשף להתגברות של ההסתה החמורה מאוד באינטרנט, אז הקים את הקו החם, שגם ארגון שתיל היה שותף לו, את הקו החם לתלונות מהציבור על הסתה וגזענות באינטרנט, ברשתות החברתיות, כדי שיהיה ערוץ נוסף שיוכל להביא את הדברים לטיפול מהיר של רשויות האכיפה. עשרות תיקי חקירה נפתחו בתקופה האחרונה, מספרים חסרי תקדים לעומת העבר בנושאים האלו. הוגשו כתבי אישום על עבירות של הסתה לאלימות, הסתה לגזענות, ועוד עשרות תיקים נוספים נמצאים בטיפול. והמסר שאני מבקש להעביר בשם משרד המשפטים, בשם הפרקליטות, הוא של טיפול רציני, נחוש, אמיתי, כנגד השיח האלים, כנגד השיח הגזעני, כנגד ההסתה, בין אם היא ברשת ובין אם בכל מדיה אחרת. וזאת מתוך מודעות לכך שמה שכולנו מכירים, מה שמתחיל במילים עלול להסתיים במעשים. ואם אנחנו לא ננקוט יד קשה בשלב הדיבורים, אנחנו נצטרך להתמודד עם המעשים חלילה. לצד הפעילות שכבר תיארתי על קצה המזלג, בין אם זה המוקד, אותו קו חם, בין אם זה הפעילות של המשטרה, של הפרקליטות, בטיפול, בתלונות, בין אם אלה תלונות שהוגשו על ידי הציבור, ובין אם אלה תיקים שנפתחו בעקבות איתור התופעות ההסתה על ידי הרשויות עצמן. לצד זה גם יוזם המשרד בימים האלו ממש תיקון חקיקה שיעניק כלים אקטיביים ואפקטיביים יותר לרשויות האכיפה. שבוע שעבר פורסם תזכיר לתיקון חוק העונשין, שהמטרה שלו היא לקבוע כלים הרבה יותר יעילים למלחמה בכל מי שקורא, מעודד, מסית, בין אם זה לטרור, בין אם זה לאלימות. בעבר היה נדרש רכיב שקשה מאוד להוכחה, אני לא אכנס פה להרצאה משפטית, היה נדרש רכיב קשה להוכחה שמקשה עלינו להגיע עם התיקים האלו לבתי המשפט ולהגיע להרשעה. הצעת החוק קובעת, בהתאם למה שאמרתי קודם, נקודת איזון אחרת. עצם הקריאה לעשיית מעשה של אלימות או של טרור כשלעצמה, תהווה עבירה. אם מתווסף לכך גם רכיב של גזענות, יש לכך רכיב של חומרה נוספת. לסיכום, משרד המשפטים ודאי חייב למלא תפקיד מרכזי במאבק כנגד התופעות החמורות האלה. הוא גם עושה את זה, הוא גם בכל היחידות, בין אם זה בפרקליטות, בין אם זה בייעוץ וחקיקה, הנושא הזה הועמד בשנה האחרונה בראש סדר העדיפויות של המשרד והפרקליטות, ולצערי הנסיבות סביבנו מנבאות שזה ימשיך להיות כך גם בשנה הבאה. כל עוד זה יהיה המצב שאנחנו רואים סביבנו, ככה זה גם יישאר בראש סדר העדיפויות. תודה. תודה רבה לאיתן, גם על העמידה בזמנים וגם על הדברים המעניינים, במיוחד באמת אנחנו שומעים על תזכיר החוק החדש, שאולי אם יהיו אחר כך שאלות נוספות בעניין הזה נוכל להידרש אליו עוד. ואנחנו עוברים לעורכת הדין מרים קבה, נציבת שוויון הזדמנויות בעבודה במחוז הצפון, שתתייחס באמת לתפקיד של גופים ממשלתיים שמטרתם לקדם שוויון בתוך מציאות של מתח ואירועים גזעניים, בדגש על מקומות העבודה שהם חלק מהמרחב הציבורי ובהם ראינו לא מעט את הקריאות בחודשים האחרונים. מריאם. צהריים טובים. ואם כולם משתפים בסיפורים אישיים, הייתי רוצה להתחיל בסיפור אישי קצר. אני עובדת בנציבות שוויון, עובדת מדינה כבר כמעט 5 שנים. ואחת הסיבות שגרמו לי להיכנס לשירות הציבורי זה באמת השאיפה שיהיה לילדים שלי עתיד יותר טוב. יש לי בן 10-11 שמשתתף בחוג מדעים. הוא הערבי היחידי שם.
עכשיו זה לא, לא משהו לא, לא שגרתי, אנחנו חיים בשכונה מעורבת יהודים וערבים, וזה לא, לא, לא משהו לא שגרתי. הוא מספר לי לפני שבוע שביום הראשון הוא שיחק עם ילד יהודי, ובמפגש השני הילד ניגש אליו ואומר לו, אני, אתה ערבי, אני מפחד ממך, לא רוצה לשחק ממך, איתך. ואני כולי ככה בהלם, לא בהלם, אבל פשוט לא ציפיתי שבחיפה דבר כזה יקרה. אז אמרתי לו, ומה ענית לו? והוא ענה לו בנאיביות של ילד בן 11, שאני לא, אני לא מרביץ, אתה לא צריך לפחד ממני. כאילו לקח את זה לעניין הזה של אני לא מרביץ, אני ילד קטן, ילד רגיל. וזה הדליק לי נורה אדומה שהעתיד הטוב יותר ממאן לבוא ומתרחק, ולכן השיח על מרחב ציבורי בטוח הוא רלוונטי היום יותר מכל עת אחרת, ואני מברכת אתכם על הכינוס הזה, ונציבות שוויון הזדמנות בעבודה היא שותפה לכל יוזמה, ותהיה שותפה לכל יוזמה, לכל שותפות שמטרתה לקדם שוויון, שוויון ונגד אפליה ומידור. עכשיו לשאלתך, המתווה שמנחה את נציבות שוויון הזדמנות בעבודה, בעבודתה בכל העתות, בכל עת, זה התמעת שוויון ומידור אפליה. אנחנו חייבים לזכור שמקומות עבודה, מקום העבודה של כל אחת ואחד מאיתנו, היא מקום, בראש ובראשונה מקור לפרנסה. וככאלה הם צריכים להיות סטרילים ככל שניתן. זאת אומרת, אמירות קיצוניות לא צריכות להיאמר, בכדי לא לפגוע במרקם היחסים בין העובדים, אבל מחד לא צריך לפגוע בכל מי שמתבטא בצורה כזו או אחרת. פיתורים על רקע השקפה הם אסורים על פי חוק שוויון הזדמנויות בעבודה, שהנציבות היא אמונה על ביצוע, אבל זו עבודה קשה מאוד. וששת החודשים האחרונים הציפו שאלות קשות ומורכבות, והיה צריך למתוח את הקו בין מה נחשב לאפליה בתעסוקה לבין מה נחשב דרישה לגיטימית שנובעת מאופיו של התפקיד, ומהי התבטאות שהיא מבטאת השקפה שהיא מותרת על פי חוק, לבין מה זה אמירה, מה זה התבטאות שהיא הסתה לגזענות ולאלימות ושהיא אסורה על פי חוק. לא היה קל. ומה שהנחה אותנו בעבודתנו בנציבות, ואני חושבת שזה מה שצריך להנחות את כל הקבוצות, זה להתעלות על הראייה הצרה ולהסתכל על היום האחרי. אנחנו נמשיך לחיות ביחד, אנחנו נמשיך לעבוד ביחד, ואנחנו צריכים לסגל לעצמנו חשיבה יותר סובלנית ומסוגלת להכיל. באופן מעשי, נציבות שוויון הזדמנות בעבודה בעתות משבר, כמו בכל הזמן, אבל במיוחד בעתות משבר, המשיכה ותמשיך לעשות שימוש בכל הסמכויות שניתנו לה על פי חוק, הן המשפטיות, ייעוץ משפטי, ליווי, כל עובד שטוען לאפליה, הסמכויות המשפטיות וההסברתיות, ברמה הפרטית של טיפול בפרט שטוען לאפליה, אבל גם ברמה הציבורית וטיפול בכל הסוגיות העולות מהמשבר. אני רוצה לתת לכם דוגמה של מה שהיה לנו בתקופה האחרונה. ברמה הפרטית הייתה הפנייה של נציבות שוויון הזדמנות בעבודה לראש עיריית אשקלון, בעקבות ההחלטה שלו לפטר את כל העובדים הערבים אצלו, ובעקבות הפנייה של נציבות שוויון הזדמנות בעבודה וההד הציבורי שהיה, שליווה את זה, ליווה את העניין, העניין, ראש העיר חזר בו מהחלטתו ואף עובד ערבי לא פותר. וברמה הציבורית הייתה, כשהנציבות ראתה שהתגבר גל של הצהרות של מעסיקים שהתחילו לספר ברבים ולהצהיר שהם מכוונתם לפטר עובדים ערבים, הנציבות יצאה בקריאה לציבור, קריאה עם מסר של הכלה וגיוון ונגד מידור, והמסר הזה התפרסם בכל התקשורת, בטלוויזיה, רדיו, בכל אמצעי התקשורת, ואומץ
על ידי כל הקשתות הפוליטיות והפוליטיות, והייתה הודעות, יצאו הודעות גינוי נגד עיריית, ראש עיריית אשקלון ונגד המעסיקים האלה. לבסוף אני יחד עם כל מה שאמרתי, ואני מסכימה עם איתן ועם מאזן מקודם, שהטיפול בבעיה הזו הוא לא יכול, אנחנו לא יכולים לחכות עד עיתות משבר ולהתחיל לטפל בזה. הטיפול צריך להתחיל הרבה קודם. פעילויות של הכרת והוקרת האחר. אנחנו בנציבות שוויון הזדמנות בעבודה מכשירים מעסיקים איך לקלוט עובדים בצורה שוויונית ורבגונית. איך לעשות התאמות במקום העבודה כדי שהקליטה תהיה שוויונית. אני חושבת שצעדים כאלה ואחרים שנועדו שגם שני הצדדים יכירו אחד השני וגם יבצרו יחסים בין אישיים בין הצדדים, זה מה שיתרום לנו בעתיד גם למרחב ציבורי יותר בטוח. תודה רבה מריאם. אני חושבת באמת שהתקופה האחרונה מהבחינה הזו של מקומות העבודה מראה לנו שוב שהנושא של שילוב כלכלי ותעסוקתי עם כל התמריצים הכלכליים שמתקיימים בו הוא איננו מבודד ואיננו חסין ממה שקורה במרחב הכללי וביחסים בין יהודים וערבים בישראל ובמצב הפוליטי, וזה באמת מעמיד דילמות ואתגרים לא פשוטים. אנחנו נשנה טיפה את הסדר עאידה ברשותך, מכיוון שערן בשעה 12 יצטרך לצאת לכמה דקות לדווח ליומן הצהריים ולאחר מכן יחזור אלינו, אז אנחנו נפנה עכשיו לערן זינגר ולאחר מכן לעאידה. ערן בבקשה. תודה וסליחה, אבל זה עניינים בסוריה שקצת אתם יודעים. קודם כל תודה על ההזמנה. לגבי תפקיד התקשורת, אני לא באתי לדבר פה בשם התקשורת הישראלית, יש איזה מין מגמה כזאת, להגיד אתם התקשורת, אתם אתם. זה לא אתם, אני עובד ברשת ב' בכל ישראל, אני לא מייצג כאן דברים שנאמרים לצערי הרב בכלי תקשורת אחרים. ותפקידים, או תפקיד שכלי תקשורת צריך לעשות, בייחוד בתקופה כזאת סוערת, לא תמיד נעשה אצל הקולגות שלי, ואני לא כאן כדי לדבר עליהם, אני כאן כדי לדבר עלינו. וכשיש אירועים אלימים, ויש מבצע צבאי בעזה, ויש תגובות ברחוב הישראלי, בין יהודים לערבים, קורים דברים עיתונאי בארץ שואל את עצמו את השאלה, מה אני צריך לעשות קודם? לשקף את התופעה, לספר על התופעה, להגיד מה קורה, או לנסות ולא רק כעיתונאי, אלא גם כישראלי שחרד לעתיד שלו ושל ילדיו ושל חבריו ושל עמו לעתיד, האם אני צריך גם להפעיל את השפעתי כדי להרגיע מהתרוחות? אם בכלל לעיתונאי יש תפקיד כזה. ואני חושב שאפשר לשלב. אני מאמין שאפשר לשלב. אני אתן לכם דוגמה אחת. קריאתו של שר החוץ במהלך מבצע צוק איתן להחרים בתי עסק של ערבים על רקע קריאתה של ועדת המעקב העליונה של הערבים בישראל לצאת לשבות או להשבית את המסחר ליום אחד. אני לא אומר את דעתי האישית, כי זה בכלל לא רלוונטי. אני עיתונאי, ואם אני מביע את דעתי האישית, אני יכול להניח את המפתחות. אני כן יכול לעשות שירות לציבור היהודי והערבי בישראל, ולהסביר מה קרה. ואולי אפילו לחדד נקודה שהיא מאוד חשובה, ולשאול שאלות. האם למשל, כשוועדת המעקב של ערביי ישראל קוראת להשביד את המסחר בעקבות האירועים בעזה, האם יש בכך משום הזדהות עם חמאס או הזדהות עם העם הפלסטיני בעזה? ואם יש הזדהות עם העם הפלסטיני בעזה, זה תפקיד של התקשורת להסביר שערבים בישראל מזוהים או מזדהים מאוד עם קרוביהם, עם אחיהם, עם משפחותיהם הפלסטיניות. וזאת שאלה צריכה להישאל. כשזה מגיע לנקודה של הזדהות עם חמאס, זאת נקודה אחרת. וגם תפקידו של עיתונאי, להצביע לנקודה שהזדהות עם טרור, יושבים כאן אנשי החוק לידי, דינה ברור בישראל. אבל לפעמים צריך להזכיר את הנקודה הזאת. ואז יוצאת ועדת המעקב, מכריזה על שביתה או קוראת להשבתה, לא מספיק לעיתונאי לבוא ולהגיד, הערבים שובתים היום בגלל מה שקורה בעזה. זה לא עובד ככה. צריך לצאת ולראות
כמה בכלל באמת שובתים, כמה מבתי העסק של הערבים באמת יצאו לשבות, לכמה זמן, איפה בעיקר. זאת נקודה שהציבור היהודי והערבי צריכים לדעת אותה. איזו היענות הייתה? האם היו מצבים שבהם כולם יצאו מרצונם לשבות, או שהיו גם כאלה שלחצו עליהם? המצב הכלכלי לא מי יודע מה. ולהפנות שאלות, וזה תפקידה של העיתונות, להפנות שאלות גם לשר החוץ ליברמן. ושזה קרה, אני עליתי לשידור בבוקר, ושאלתי, האם כששר החוץ קורא להחרים בתי עסק של ערבים שהשביתו את המלאכה או שהשביתו את המסחר במהלך יום ההשבתה, האם הוא מתכוון גם לבנקים? בנק לאומי, בנק הפועלים, בנקים אחרים שיש להם סניפים בערים ערביות. האם זה, האם העובדה שהושבתו הסניפים האלה אומרת שאני צריך גם להשבית, או שאני צריך להחרים גם את המקומות האלה? נשאלו הרבה מאוד שאלות. וזה התפקיד שלי פה, לשאול את השאלות כדי לעורר את המחשבה, כדי לעורר את הדיון עד לאיזה מצב הגענו. אני אתן לכם עוד דוגמה. הרבות דובר עד כמה הסיפור של החרם, הקריאה להחרים בתי עסק של ערבים, רבות דובר עד כמה זה משפיע על בתי עסק של הערבים. האם התקשורת בישראל עסקה בשאלה עד כמה זה משפיע על עסקים של יהודים? על הבומרנג, על כך שבגלל הריחוק וההתרחקות בין שני העמים, הרבה מאוד ערבים, תסליחו לי, וערביות, שנוהגים לבקר במקומות עסקים מעורבים של יהודים, פשוט הדירו את רגליהם משם. ויש בתי עסק, אמנם בבעלות יהודית, אבל הביקורים שלהם הם מגוונים מאוד, והם לא רק יהודים מבקרים בהם, וזה פוגע בכיס של כולם. זה גם התפקיד של התקשורת, להסביר את התוצאה של המצב שאנחנו נמצאים בו, ולא רק לשקף את, הנה, ועדת המעקב קוראת, אז אני עכשיו אעביר ידיעה לחדר החדשות, ועדת המעקב של ערבי ישראל קראה להשבית המסחר, שלום. זה לא התפקיד שלנו. זאת נקודה אחת. ונקודה שנייה, עוסקת, אני חושב, בתגובות לא פחות חשובות למה שקרה פה. למשל, שריפת בית הספר הדו-לשוני בירושלים. תסלחו לי אם אני אומר בצורה בוטה, אבל אנחנו עיתונאים, אז אנחנו צריכים לפעמים קצת למשוך את לתת לכותרת את העיצוב הדרוש. אני חושב שזה אחד הדברים הטובים שקרה לבית הספר הדו-לשוני. תסלחי לי, לילי, אבל זה אחד הדברים הטובים שקרה. תסתכלו את התגובות בציבור היהודי, תסלחו לי. שהיה צריך לצאת החוצה, אני לא חס וחלילה, אני מגנה את המעשה, מעשה מכוער, ואני שמעתי שעצרו את האנשים, אבל תראו מה היה אחר כך. קודם כל ידעו, בזכות מה שקרה, ואני דיברתי עם אנשים מבית הספר, ידעו שיש בית ספר דו-לשוני, כמה אנשים בארץ ידעו שיש בית ספר דו-לשוני בירושלים. ודבר שני, ההפגנות, מחממות הלב של יהודים וערבים יוצאים לרחוב להפגין ביחד. זו אגב התגובה הכי מוחצת לגילויי הגזענות ולגילויי השנאה שנראו כאן. זה לגבי העניין הזה. ועוד דבר אחד אחרון, מהנקודות שככה שמעתי פה, שקשורות למה שנאמר כאן. רמי לוי למשל, דיברו על רמי לוי. אין ספק, מדובר בהתבטאות שכלי תקשורת מסוימים תקפו אותו. השאלה היא איך התקשורת צריכה להגיב לכך כשתוקפים אותו. האם כן לשדר את הדברים שלו, לא לשדר את הדברים שלו. אני זוכר שאותך פגשתי, נכון? במלנוקס. פגשתי את מריאם קאבה במלנוקס, בסיור, באחת הימים הסוערים ביותר של העוינות והגזענות בחברה, ובאנו למפעל שכאילו הוא מיקום אחר, ומנכ״ל המפעל עומד מולנו ואומר, תראו, גם פה יש, גם לי יש במפעל לפעמים חיכוכים בין יהודים לערבים. אבל את זה אני אומר לכולם, תשאירו את זה בבית. היה לו אפילו, הוא דיבר על כמה גילויים של עוינות מצד ערבים ויהודים, ואפילו איזה יהודי אמר שאם הוא לא יפטר איזה בחור ערבי, אז הוא יתפטר בעצמו. אמרתי, תתפטר. זה גילוי מנהיגות. זה התפקיד שלי כאיש תקשורת לשדר. את זה אני משדר. ועוד ביום כזה, שמנכ״ל מנלוקס בא ואומר, אנחנו לא רק שאנחנו רוצים להמשיך להפעיל את הסניף שלנו ברמאללה, אנחנו רוצים שיהיו לנו מאות עובדים פלסטינים. זה התפקיד שלי כתקשורת, גם להראות שהאווירה הקשה היא לא חזות הכל. זה לא הדבר היחיד שקורה כאן.
אתם תסלחו לי עכשיו, אני חייב לרוץ לשדר ואני חוזר עוד מעט. תודה רבה, ערן. אני חושבת באמת שנקודה חשובה שערן העלה היא העניין שלפעמים אנחנו מוצאים את עצמנו בתוך תקופות כאלה צריכים להזכיר כלפי חוץ את הקונטקסט המאוד יסודי של הדברים. זאת אומרת, גם במהלך מלחמה בעזה יצא איזשהו גילוי דעת של ארגוני החברה האזרחית, של חלק מהארגונים שעוסקים בנושא של חברה משותפת, שחלק ממנו באמת אמר את אותו דבר שערן הזכיר עכשיו. בואו נזכיר לציבור היהודי בישראל שהאזרחים הערבים, המיעוט הפלסטיני במדינת ישראל, הוא חלק מהעם הפלסטיני. הזדהותו נתונה עם העם הפלסטיני. זו עובדה מאוד יסודית שלפעמים צריך פשוט להזכיר אותה בציבור, מרוב שהדברים נעשים נטולי קונטקסט, והקונטקסט המאוד יסודי של היחסים ושל הסכסוך פתאום נעלם באיזשהו אופן מהתודעה הציבורית. ובאמת ערן גם התייחס לנקודה של התעקשות על העובדות, והעובדות הרבה פעמים כשנצמדים לעובדות ומתעקשים להביא אותם, מספרות סיפור הרבה יותר מורכב ממה שאולי בדרך כלל התקשורת מספרת, ובמובן הזה רן, מי שעוקב אחריו, יודע שהוא כתב שמקפיד בדברים האלה, והוא יחזור אלינו עוד מעט. ואנחנו עכשיו לגברת עאידה תומא סלימאן, מנכ"לית עמותת נשים נגד אלימות, שתתייחס באמת לסוגיה של החברה האזרחית, שרוב חלק גדול מהקהל נמנע על החברה האזרחית, ומה אנחנו באמת יכולים לעשות, יכולות לעשות במצבים האלה, דווקא כשהדברים נראים אולי הכי מייאשים. תודה, וצהריים טובים. דווקא לסיים עם המשפט הזה שהדברים נראים הכי מייאשים. זה בדיוק ההרגשה, שהדברים נראים הכי מייאשים. אני כבר הרבה שנים בחברה האזרחית, הרבה שנים, ואני חושבת שלא עברנו תקופה כל כך קשה מבחינת יחסי יהודים ערבים, מבחינת המצב הכללי בארץ, כמו שאנחנו עוברים בתקופה האחרונה. את האמת, הסתכלתי פעם ועוד פעם ועוד פעם על הכותרת של של היום עיון, שזה מרחב ציבורי בטוח. ו את האמת, לא נתקעתי עם המילה בטוח, נתקעתי עם המרחב הציבורי. על איזה מרחב ציבורי אנחנו מדברים? יש לנו מרחב ציבורי אחד? אני לא יודעת. אני טוענת שאין מרחב ציבורי אחד שמשותף לשני הצדדים במדינה. יש מרחב ציבורי גדול שהוא דומיננטי ונשלט על ידי הרוב היהודי, ויש מרחב ציבורי פנימי כזה בפריפריה, בשוליים של האוכלוסייה הערבית. מה שקורה בתוך המרחב הציבורי הזה של האוכלוסייה הערבית ממש אבל ההרגשה שלא מעניין את המרחב הציבורי הגדול, כל עוד שזה בתחום המרחב הציבורי הפנימי של האוכלוסייה הערבית. כי אם אני אתחיל לדבר על הרגשת הביטחון שלי כערבייה, אני אצטרך לדבר על שני מרחבים שונים ועל הרגשת חוסר ביטחון כפולה ומכופלת, גם בתוך המרחב הציבורי שלי כערבייה בתוך הכפרים והערים הערביות, וגם במרחב הציבורי הגדול איפה שאני בטוחה כל עוד שאני משחקת לפי הכללים. ברגע שיעבור בראש שלי הרעיון הזה להתגרות או להתעמת או לעשות משהו שהוא קצת שונה ומותח את ההסכמות הכלליות ומאתגר אותם, אני חושבת שהביטחון שלי ייפגע. זאת ההרגשה של האוכלוסייה הערבית. זה מעבר לעניין של רק ביטחון פיזי. השאלה השנייה, כלומר, האם אנחנו מדברים על בטוח וביטחון במובן הפיזי רק, שאני עלולה להיות מותקפת? כמובן, אני מבינה שהשילוב של המארגנים מדבר על ביטחון שהוא גם ביטחון כלכלי וביטחון יותר במובן הרחב של ביטחון אנושי. אבל אי אפשר
גם לא להתייחס לנושא של מרחב ציבורי בטוח, ולשאול את עצמנו למה הנוכחות בעולם היא ככה. ואני לא באה באצבע מאשימה כלפי אף אחד, אני בודקת עם עצמנו כחברה אזרחית. פעם מפגשים כאלה, ואמרתי כבר שאני הרבה שנים בתוך החברה האזרחית, פעם הנוכחות הערבית הייתה יותר גדולה במפגשים כאלה. ואני חושבת משם צריך להבין, או אני מעבירה פה מסר, שהאמון בעשייה המשותפת הזו של הגנה על המרחב, גם הרחב וגם הפנימי, נפגעה קשות אצל האוכלוסייה הערבית. ואם יש צורך בלעשות משהו כחברה אזרחית, אז דבר ראשון זה לשקם את הפגיעה הזו, את האמון הזה. לשקם את הרגשת האמון שבאמת, באמת, הביטחון שלי שווה משהו לאחרים. ושאחרים רואים שהביטחון האישי שלהם קשור גם בביטחון של הקבוצה השנייה של האוכלוסייה הערבית. דבר כזה לא יכול להתקיים רק בימים נוחים. אני מאוד שמחה שדווקא בימים הקשים האלה חשבתם על, המארגנים חשבו על כנס כזה, אבל הייתי רוצה לראות, ובואו נהיה גלויים, הייתי רוצה לשמוע קול יותר חזק מהחברה האזרחית היהודית בזמנים הבאמת קשים קשים, ולשמוע אותו גם כשזה נוגע לביטחון בתוך המרחב הציבורי הקטן. כלומר, מה שקורה בתוך הכפרים ובתוך האוכלוסייה הערבית הוא לא רק שייך לנו, הוא לא רק שייך לנו כאוכלוסייה ערבית, כי זה גם תוצר של מדיניות, אותה מדיניות שפוגעת בביטחון במרחב הציבורי הגדול. אותה מדיניות שרוצה לפגוע בביטחון של האזרחים במרחב הציבורי הכללי, היא אותה מדיניות שפוגעת פנימה בתוך החברה הערבית. אם לא יהיה קול מאוד ברור על תפקוד, אני שמחה לשמוע את הדיווח ממשרד המשפטים, ואני שמחה לשמוע מחברי וידידי ערן על הנושא, אבל השאלה לא שראש עיריית אשקלון לא יצליח לפטר. השאלה האם נעשה משהו עם ראש עיריית אשקלון על ההתבטאות שלא מלכתחילה? כאילו עכשיו ההישג שלא פותרו ערבים? ההישג מה עושים עם הגזעניים? ההישג אמור להיות, או העשייה צריכה להיות מול הגזענים, מול אלה שקוראים לטרנספר. אבל מצד שני, להגיד לכם את האמת, בקטע הזה אני הרמתי ידיים. אם ראש הממשלה עומד ואומר מוצא חן בעיניכם, מוצא לא, תסעו ל... תלכו לשטחים, תלכו לעזה, כאילו הפסיקו, כי יש להם שיתופי פעולה שם, מה הם צריכים אותנו שם? אז סליחה, זאת הייתה את האמת, זאת הייתה האמת, זה בסדר. מה שאני רוצה להגיד זה שאנחנו לא החברה האזרחית, הקול שלה לצערי הרב לא נשמע מספיק בזמן אמת. וכשזה נשמע, זה נשמע מאוד מגמגם, מאוד בודק, מאוד לא תומך ב, או מעורר אמון אמיתי שיש מישהו שמבין על מה מדובר. כשקרה מה שקרה בחיפה באותו לילה, שהעזנו לחשוב שאפשר להפגין בעיר מעורבת יהודית ערבית נגד המלחמה על עזה,
אני אומרת לכם, כי מי שהייתה שם, ואני מתוודה, ואולי משרד המשפטים ייקח את זה אחר כך, אני מתוודה שברגע מסוים, דרך המילות היחידה מפוגרום שהיה יכול לקרות נגדי ונגד חלק מהמפגינים שנשארו, המחשבה הראשונה שעברה לי בראש, לתקוף שוטר. אני, עאידה, נגד אלימות, לתקוף שוטר במובן של לפחות יעצרו אותי, יכניסו אותי לניידת וצמד שם בשלום. עד כדי כך, הרגשת חוסר הביטחון. השאלה שלי, רדיו חיפה, שהסית שבוע שלם, אפרופו תקשורת, נגד ההפגנה הזו. סליחה, עם כל הכבוד, ראש העיר חיפה, שהיה צריך לתת את הדברים שלו בפתיחת הכנס הזה. ראש העיר שבעצם אמר, תלכו תפגינו בכפרים שלכם, אל תבואו לעיר שלי. העיר האתיופית שאין בה שום אפליות ושום כלום. מה נעשה איתם? מישהו אמר משפט ברור, חד וחלק, נגד הסתות כאלה? אי אפשר לדבר על תפקיד חברה אזרחית בלי שעת אמת, עמידה נכונה בשעת אמת. זה מה שצריך. בימי רוגע כולנו יכולים להגיד דברים טובים. השאלה בשעת אמת, מה עושים? כשצעירים יש להם הרגשה שאפשר, ואני לא מדברת רק על התקופה האחרונה, מאז 2000 עד היום, כמה צעירים ערבים נורו על ידי כוחות שיטור ואבטחה של מדינת ישראל? אזרחים, 48. 48 אזרחים נורו על ידי משטרת ישראל. זה בנוסף למה שהיה ב-2000. מה? 3 כתבי אישום. אז על איזה הרגשת ביטחון אני צריכה לחשוב לצעירים שלנו וגם לי עצמי? אני אגיד לכם את האמת, כתבתי סטטוס אחרי יומיים שנרצח הבחור מכפר קנה, היה עוד תקרית של בחור מכפר קרע ששלפו לו אקדח, כי רצו לה, שלפו עליו אקדח וכמעט נורא. ראינו את הווידאו הזה. הסטטוס שאני כתבתי, אני מודה ומתוודה, ברגע שאני נפגשת עם שוטר, יש פיוזים אצלי שקופצים. אני לא שולטת בהם, אני לא יודעת למה. פתאום אני לא נעשית נחמדה. יש לי משהו, אולי המכות שהרביצו לי בהפגנות עדיין דביקות בי, אבל מה לעשות? היה רגע שחשבתי, עאידה, יכול להיות שפעם יעצרו אותה, יגידו לך תעצרי בצד בגלל דוח מאוד מטופש, ויכול להיות שזה יסתיים באיזה כדור בראש או בחזה. זאת ההרגשה הזאת, בלי לראות את כל אלה שירו בצעירים ערבים מאחורי סורגים, ההרגשה הזו לא תסתיים, לא אצלי ולא אצל אף אחד. בלי לראות ציבור יהודי שדורש ודורש ומשמיע קול ועוקב, חברה אזרחית שעוקבת, שעושה לובינג ועושה תשאול על תפקיד משרד המשפטים ועל תפקיד משרד ביטחון פנים ועל תפקידי כל משרדי הממשלה. כי להגיד לכם את האמת, שאנחנו נעשה את זה אנחנו עושים, אבל זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. יש לי עוד המון, אבל אני אעצור. תודה רבה, עאידה. אני חושבת שהדברים שלך מאוד חשובים ומהדהדים חזק בחדר, ואני חושבת שגם יש, בדיוק נידל, רציתי להתייחס למה שאתה אמרת קודם, שיש באמת איזשהו חיבור בדברים, שמרוב שאנחנו מוצאים את עצמנו הרבה פעמים עסוקים בקרב הבלימה אל מול הדבר המאוד מיידי, לא יפטרו העובדים, ולוודא שהדבר, התוצאה של הגזענות לא מתרחשת,
איפה אנחנו מצויים בקרב מול הגזענות עצמה, מול סימון הנורמות במקומות אחרים, מול הפיכת הדברים האלה לבלתי נורמטיביים ובלתי רצויים בחברה שבה אנחנו חיים במובן הרחב, לא שרק אנחנו נחשוב שהם בלתי רצויים בחברה. אנחנו עוד לא פותחים לשאלות, אנחנו רק עושים עוד סבב קצר בין הדוברים, גם אם יש התייחסויות אחד לשני, וגם באמת לגבי השאלה איפה אנחנו יכולים לחבר מאמצים אחד עם השני ועם החברה האזרחית. איתן ומריאם, באמת עבורכם השאלה היא איך אתם כפקידי מדינה חושבים שהחברה האזרחית יכולה לסייע במאמצים שלכם, להשתלב בהם, מה אנחנו יכולים לעשות שאנחנו לא עושים או עוד לא עושים בהקשר הזה. רק להשיב לעידה, אני לא באה להתגונן או משהו, אבל אני חושבת אלה הסמכויות, אלה הכלים שניתנו לנציבות שוויון הזדמנות בעבודה, אלה הסמכויות ואנחנו פועלים במסגרתם. הלוואי והיו לי עוד סמכויות שיכולתי להביא. מישהו אחר, אני לגמרי מסכימה איתך שכל עוד הקריאות האלה נמצאות ולא מטופלים, אלה הנורמות שמשתרשות וזה מה שצריך לטפל בו. לענייננו, אני חושבת שלחברה האזרחית יש תפקיד מאוד חשוב, גם ביצירת מרחב ציבורי בטוח, גם במיגור האפליה וגם ביצירת שוויון הזדמנויות. אחד היתרונות שבאמת מייצגים, אחד היתרונות הבולטים של החברה האזרחית זה הקשר שלה עם השטח, עם האוכלוסיות, מה שלנו כרשויות אנחנו מתקשים באמת להגיע לאותו סף של קשר עם השטח. אני חושבת ששיתוף פעולה בין נציבות שוויון הזדמנות בעבודה, בין החברה האזרחית, בהפניית פניות מהשטח לנציבות שוויון הזדמנויות בעבודה, בהצפת הבעייתיות, במיוחד בעתות משבר, הצפת הבעיות ונקודות המתח שמצריכות התייחסות נציבות שוויון הזדמנויות בעבודה, זה מאוד חשוב. אני יכולה להעיד שבתקופה האחרונה היה שיתוף פעולה מצוין בין העמותות לבין נציבות שוויון הזדמנויות בעבודה, באמת חשיפה לכמות מספר רב של פניות, ואני חושבת ששיתוף פעולה כזה באמת יתרום ליצירת מרחב ציבורי יותר בטוח בעתות משבר. תודה מריאם. איתן? כמו תמיד אני מסכים עם מריאם, התפקיד של החברה האזרחית הוא במידה רבה להיות גורם משלים לעבודה של הממסד. עכשיו, מבלי לפגוע בזה שהחברה האזרחית רואה כחלק מתפקידה לבקר את הממסד, זה בסדר, אבל יש גם מרחב של שיתוף פעולה. אני גם חושב שדווקא בעיתות משבר אולי צריך לגבור שיתוף הפעולה הזה, יש לנו מאבק משותף, והדוגמה של אותו קו חם שבו נעזרנו בחברה האזרחית, החיבור של החברה האזרחית לשטח ולקבוצות מסוימות שפחות רואות את לצערנו לפעמים את הממסד כנגיש להן, יש תפקיד לחברה האזרחית להנגיש את הממסד לחברה הרחבה, להעביר את התלונות, להעביר את המסר על הזכויות, לא, ואני חושב שכאן דווקא בתקופות משבר, לא במחיר של טשטוש התמונה, אבל חשוב לבנות את האמון של הציבור בממסד, כי ברגע האמת הממסד הוא זה שיגן על הזכויות של כולנו. מי שיכול לטפל, מי שיכול לאכוף, זה הממסד. החברה האזרחית יכולה להציף את זה, יכולה לבקר אם היא חושבת שאין טיפול הולם, אבל זה נכון שהיא תעזור ולא שיהיה מצב שלא מגישים את התלונות, שלא פונים ולכן גם אין טיפול. תודה. תודה, איתן. ערן, אולי אם אתה יכול להגיד מילה מהצד שלך כעיתונאי, באיזה אופן אתה חושב, אתה רואה את התפקיד של החברה האזרחית במצבים האלה, בשבילך כעיתונאי, באיזה אופן ארגונים שפועלים בשטח יכולים באמת לסייע לך לבצע את התפקיד שלך בתקופות משבר כפי שתיארת אותו קודם? קודם כל ברמה של לעדכן אותנו, לעדכן את מערכת החדשות שלנו, שיש הפגנות, שיש אירועים שהם לא רק של צד אחד אלא גם הצד השני. אני מאוד משתדל בכל אירוע שאני נמצא בו, אם אני נקלע להפגנה, אין דבר כזה שאני, אם יש הפגנה מולה, כמו
כמו שהיה, כמו שצוין כאן עכשיו, שהייתה פה הפגנה בחיפה מאוד גדולה של השמאל ומעולה הפגנה של הימין, אין מצב שאני אשדר רק צד אחד. לא נתפס. אני חושב שמטרתם או החיוני שהארגונים שפועלים ידעו את התקשורת על קיומם של אירועים, ומעבר לכך, אני חושב שגם יש חובה לתקשורת, מעבר לרמת הדיווח, כמו שאמרתי בתחילת דבריי, להסביר גם מה עומד מאחורי התבטאויות כאלה ואחרות. אני רוצה לתת לכם דוגמה שהיא מאוד חשובה לגבי הבנת מה קורה בצד השני. לאחר רציחתו של הנער אבו חדר בירושלים, יצאו הפגנות אלימות בכמה וכמה מוקדים בארץ, אחת מהן הייתה בנצרת. הושלחו באבנים, והמשטרה עצרה את חלק ממשליחי האבנים. על המוקד התקשורתי, הציבורי, באותה תקופה, אני חושב גם המשפטי, היו דבריה של חברת הכנסת חנין זורבי. והייתי עושה עבודה מאוד קלה, אם רק הייתי מסתכם, או הייתי מסכם את דבריי בזה שהיא אמרה מה שהיא אמרה בעקבות הרצח, מה שהיא אמרה אפילו קודם לכן, שהיא התרשם כאילו היא הצדיקה את חטיפת הנערים, והייתי בכך מסיים את עבודתי. אבל אני חושב שכמי שמסקר את מה שמתרחש ברחוב הערבי, ולצערי הרב לא מספיק, כי יש פשוט כל כך הרבה אירועים בזמן האחרון, היה דיווח מאוד מעניין לגבי הגברת זועבי. בדיון בבית המשפט, בהערכת מעצרם של הנערים שהשליחו אבנים, הייתה התקוממות של ממש נגד אחת האימהות של הילדים, נגד זועבי. והיא קמה ואמרה, איפה את? איפה את? למה את שולחת את הילדים שלנו להפגין, ואת לא, בשעת אמת, כשהמשטרה עוצרת, היא עוצרת אותם ואת נעלמת. איפה אתם? איפה ההנהגה? עכשיו, למה לי כל כך חשוב לדווח דבר כזה? לא כי באתי עכשיו לנגח את חברת הכנסת זועבי מדעותיי, אלא כי יש דיון בתוך החברה הערבית, והוא דיון שהוא לא בא לידי ביטוי, לא רק שהוא לא בא לידי ביטוי מספיק, הוא לא בא לידי ביטוי בכלל בתקשורת העברית. התקשורת העברית, בניגוד לתקשורת הערבית, לא יודעת מה באמת מציק ומה באמת מעסיק את, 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 את הערבים בישראל. אני לא אכנס עכשיו לנקודות אם זה לא מעניין, ואם זה לא סקסי, ואם זה לא וזה לא ולא, זאת לא הנקודה. הנקודה היא, וזה בדוק, אני מדבר פה, אני לא ממציא, ואני לא נאחז בשמועות. היהודים בישראל יודעים פחות על הערבים מאשר הערבים יודעים על היהודים. למשל, תראו כמה כלי תקשורת ערביים בישראל, כמה מהם מצטטים, מתרגמים מאמרים שלמים מעברית לערבית, ואיפה יש לנו את זה בתקשורת העברית. למה אני נוגע בנקודה הזאת? כי עצם העובדה שיש בציבור הערבי מי שמתנגד לדרכה של חברת הכנסת זועבי, ויש עיתונאי ששם לב לזה, אני מצביע על עצמי אבל אני לא היחיד, ראינו את זה כמה מאיתנו, ומבליט את זה, צריך גם, או כלי שאנחנו מעניקים בידי הציבור לשפוט, האם הטענה של מי שמציסים ומי שמסיתים נכונה, שכל ההנהגה הערבית היא אותו דבר, וכל, תסלחו לי על האופם על ההכללה המרושעת, וכל הערבים הם אותו דבר. לא, לא. זאת העבודה שלנו. לנסות ולהראות. ועכשיו, תפסתי את האימא הזאת של הילדים לשיחה בטלפון, שאלתי אותה, תהי מוכנה להתראיין בשמך? היא אומרת, בטח. והתראיינה בשמה, והיא עלתה לשידור ברשת ב', והיא אמרה דברים מאוד קשים. אני אפילו הייתי צריך לצנזר את חלק מהדברים שיצאו למעפה נגד זועבי, כי אנחנו רדיו ציבורי עדיין, וזה היה מדהים. וזה בראש ובראשונה, זה נועד למאזינים שלי, שאינם, שאני מאמין, רוב המאזינים של רשת בטם יהודים, אני מעולם לא בדקתי, אני יודע שיש המון מאזינים ערבים, אבל יש ציבור יהודי גדול מאוד שמאזין לרשת בית, והוא צריך לדעת, ופה התפקיד שלי כעיתונאי, לספר לו שהסיפור הוא לא שחור ולבן, יש דיון שלם. על תפקידה של ההנהגה, מה ההנהגה הערבית עשתה פה בישראל למען קירוב הלבבות. אני לא אנקוב בשמה של אישיות ערבית, שבמהלך הימים הקשים של צוק איתן, רצינו לדון קצת בעניינים הכלכליים ובאפקט הכלכלי
עד כמה זה משפיע על מה שקורה כאן בארץ, ובמקום להשתמש בבמה להרגעת הרוחות, הוא פשוט השתמש בזה בצורה הפוכה, ואני לא רוצה לשבת מולכם ולהגיד לכם, תשמעו, אני כבר אפעיל מישהו, אני כבר אקח איזה הקלטה, אנחנו צריכים לסיים עוד שנייה, אני אקח הקלטה של מישהו ואני אפעיל את ההשפעה שלי טיפה למתן את הרוחות. לא, זה לא התפקיד שלנו. התפקיד שלנו אבל הוא לעורר חשיבה בשני המגזרים. איך הגענו למצב הזה? מה עושים כדי להרגיע את המצב הזה? ולהראות תמיד בכל צד שבצד השני יש גם מי שחושב אחרת. תודה. תודה, אירן. אנחנו ככה בקצה הזמן שלנו. עאידה, זכות ההתייחסות האחרונה שמורה לך. ואז אנחנו נראה רק אם יש שאלות. יש לנו עוד 5 דקות, מוחמד, מה מצבנו? כן? אוקיי. אז עאידה, ושתי דקות לעאידה, ולאחר מכן שאלות. אני כבר רואה שנידל רוצה לשאול. אני מאוד מצטערת, אירן, שלא היית בחדר כשדיברתי. כי בעצם מה שאמרת עכשיו, בעיניי בדיוק עונה על מה שאני תיארתי מקודם, של שאנחנו הערבים חייבים כל הזמן להתאים את עצמנו לגבולות של המרחב הציבורי הרחב. הרי התדמית הזו של כולם חברי כנסת ערבים, כל המנהיגות הערבית היא ככה, זה הממסד והתקשורת הישראלית בנתה. זה בדיוק מה שעשתה התקשורת הישראלית, בנתה אנונימיות של המנהיגות הערבית, כולם אחד, כולם אותו דבר. עכשיו, בגלל שיש מישהו שאמר, התבטא נגד אחת מחברות הכנסת או אחד מחברי הכנסת, אז חובתנו כתקשורת להביא שיש משהו אחר בתוך החברה הערבית. המשהו האחר הזה קיים. תושטש על ידי התקשורת הישראלית. בכוונה. אז עכשיו אני הייתי רוצה לראות את השאלות שמעלים, איך שההפגנה שעברה בשקט בנצרת ולא קרה לה כלום, איך קבוצה של צעירים כאילו גררה את המשטרה ונעצרו והוקו חברי כנסת מול תחנת המשטרה. איפה התקשורת בעניינים האלה? איפה באמת התקשורת בלהוציא את הכאב האמיתי שלנו כאוכלוסייה ערבית? אתם לא מוציאים את הכאב, אתם מחפשים את הכאב שמתאים בדיוק לתסריט הבנוי במרחב הציבורי הכללי. זה לא תורם בדיוק לבניית מרחב ציבורי בטוח לכולנו. אני רוצה רק להמשיך בעוד משהו בעניין החברה. יושב לי, אבל אתם, זו הכללה שאני ניסיתי להימנע ממנה בתחילת הדברים. אתם, אני אמרתי התקשורת הישראלית. התקשורת הישראלית, התקשורת בעברית. פה בוא נסכים על דבר אחד. גם בתוכם יש וריאציות ויש שוני, נכון. להגיד התקשורת הישראלית זה כמו להגיד הערבים, זה כמו להגיד היהודים. לא, לא, לא. זה הכללה, זה הכללה. בוא נבדוק את כלי התקשורת בעברית אחד, אחד. זה כבר סיפור אחר. יש אחד שקצת נותן תדמית אחרת ומנסה, אבל בכל זאת, למיטב ידיעתי לא כל כך. לא ניכנס עכשיו לכל כלי תקשורת. אבל אני רוצה להגיד, הייתה הכללה על המנהיגות של האוכלוסייה הערבית, שמו אותם כולם אותו דבר, כן? ועכשיו כשיש מישהי שהיא מתגרה, כאילו השיח הזה קיים אצלנו, אנחנו כל הזמן מדברים על השוני בין המנהיגות הערבית. יש לנו הרבה שיחים, אומרים? רבי שיח. רבי שיח מאוד מעמיקים בתוך האוכלוסייה הערבית. את אלה לא מביאים לציבור הרחב. ואני מוכנה, אולי הגיע הזמן שחברה האזרחית תעשה משהו בלהדריך על רבי השיח האלה ועל השוני ועל הזה. אבל מצד שני אני חושבת שהחברה האזרחית, אחד מהדברים שמאוד חשוב שהחברה האזרחית תעשה, זה לבדוק עם עצמה באמת, כי
כי לצערי התהליכים שקרו בתוך החברה האזרחית בעשר השנים האחרונות, האם היא רוצה להיות בדיוק בתפקיד הזה שגם כן תואר, ואני לא שוללת אותו, אני עושה את זה בתוך הארגון, התפקיד הזה בלהעביר להנגיש את הממסד ככלי להגנה על האזרח, או באמת רוצים לחזור לתפקיד העיקרי שלנו כחברה אזרחית, זה לארגן קבוצות אוכלוסייה שונים כדי להגן על עצמם ועל זכותם. אני חושבת שזנחנו את העניין של לארגן. תודה רבה עידה. אני חושבת באמת גם שלארגוני החברה האזרחית יש מגוון של תפקידים שגם מתחלקים ביניהם, זאת אומרת יש ארגונים שונים עם אסטרטגיות פעולה שונות ותיאוריות שינוי שונות שמשלימים אחד את השני לפעמים במובן מסוים. זמננו מאוד קצר, אבל נידאל רצה לשאול שאלה. אני אומר וטוען, ואני רק נתונים ממש אחד על אחד ישנו את הפחד הזה שיש לי עכשיו, שהעשייה שלכם יותר נגד ערבים בכיוון הזה ולא נגד יהודים. אני מבקש שאחרי הכנס הזה נקבל נתונים מהפרקליטות על מנת לבדוק את הטענה שלי. קודם כל זה משב רוח רענן, כי בדרך כלל התקפה עלינו היא הפוכה בפורומים אחרים, אז זה מצב טוב. אני חושב שהנתונים מהתקופה האחרונה הם דווקא הפוכים למה שאתה מניח, ובהחלט נושב פה גם הדובר שלנו, תפנה, תקבל נתונים. גם אנחנו עובדים בשקיפות, אפשר לפנות בכל עת ולקבל את הנתונים. זה חלק מהתפקיד של החברה האזרחית, זה חלק מהתפקיד של התקשורת, ואנחנו שמחים למלא את תפקידנו בו, ושזה לתת את הנתונים. תודה. ניקח שלוש שאלות ואחרי זה תענו. חסר לי בדבריך כשאמרת שכשאנחנו צריכים לשאול שאלות, לא שאלנו כמה בתי עסק באמת שבתו וכמה אולי לא כולם שבתו. חסר לי שם שהשאלה האמיתית שהייתה צריכה להישאל לי, איך זה אי אפשר להבין שיש צריכה להיות אמפתיה, ולא רק מצד ערבים שיש להם קרובים בעזה ובני משפחה, אלא מצד כולנו. השאלה היא לא כמה שבתו, אלא להבין שיש משמעות לשביתה הזו או להבעת המחאה הזאת על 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 רצח של כל כך הרבה אזרחים, שהגיע בסוף ל-2200 איש וכולל 500 או 600 ילדים בתוכם. איך זה שהבעת אמפתיה עם קורבנות אזרחיים צריכה להיות להגיד, לא, אבל לא כולם שבתו, כולנו היינו צריכים לשבות ולא רק ערבים. והשאלה שלי לנציג הפרקליטות, אני חוזרת לאירוע הזה, אירוע מכונן של 19 ליולי, ההפגנה שבה היינו כולנו, ואני רוצה לשאול האם נחקרה על ידי הפרקליטות התנהגות המשטרה. אני רוצה לספר לאנשים כאן שלא לא היו שם, שמשעות מוקדמות מאוד ידעו כבר וגם הזיזו לנו את המקום שבו היינו צריכים להתכנס. המשטרה ידעה היטב שמתכנסים, אני חושבת, אלפי אנשים, אנשי ימין שבאו להפגנה לא מאושרת, ואנחנו לא נשכח איך לאורך הרחובות צעדו קבוצות גדולות של יהודים, חלקם עטופים בדגלים גדולים, דגלי הלאום, וצעקו מוות לערבים, מוות לערבים, מוות לערבים. אני לא אשכח את זה. והם גם צעקו מוחמד מת. והמשטרה היא הרחיקה אותם מאיתנו. אנחנו עמדנו עם שלטים שעליהם, שלטים מפוליגל, שעליהם היה כתוב יהודים וערבים מסרבים להיות אויבים, וגם היינו צריכים להגן עם השלטים האלה בפני האבנים שהם זרקו עלינו והבקבוקים. והמשטרה ראתה אותם מסתובבים הלוך ושוב עם הצעקות האלה בקבוצות גדולות. זה לא היה איזה משהו שלא ראו, כולם ראו את זה. ובייחוד אחר כך הרחובות היו זרועים במפגיני ימין
שעשו אמבוש לאנשים, התנהל שם צייד אדם. אני הייתי בין אלה שהצליחו לעלות על איזה אוטובוס שבא מבחוץ, ואיתי עשרות אנשים, אבל כ-50 איש נלכדו והיו ממש נתונים להקאות, ליריקות. עדנה, אני מתנצלת, אבל אני אבקש בך רק לקצר. בסדר, אז אני רוצה לשאול, אני רוצה להגיד שבעקבות זה, מאחר שבאישה לאישה, המרכז הפמיניסטי בחיפה, התכנסנו הרבה נשים שהיו בפוסט טראומה, וכולנו חשבנו על זה הזכיר לנו משהו, וזה הזכיר לכולם. וגם ניסינו, אחרי כל הדיבורים בינינו, ניסינו, כתבנו מכתב למשטרה, כתבנו מכתב לראש העיר. המשטרה אחר כך עשתה איזה פגישה, אבל היה מקום לבדוק מדוע המשטרה לא פעלה, המשטרה יכלה לפעול. והיא כרגיל עצרה כמה אנשים מכאן ומכאן ושחררה אותם אחר כך. אני רוצה לשאול, האם אין מקום עכשיו לבדוק את המדיניות של המשטרה ואת העבודה שלה? עדנה, תודה. אז יש לנו בעצם שתי שאלות, אחת לערן לגבי, שנייה אחת רק נסכם את זה, אחת לערן לגבי באמת הסוגיה של השביתה ביישובים הערבים במהלך המלחמה, האם לא היה מקום להדגיש את הזווית של הצורך באמפתיה באופן כללי מצד הציבור, והשנייה לאיתן בעניין אירועי ההפגנה האלימה שהייתה בחיפה בפעילי ימין תקפו פעילי שמאל, השאלה הספציפית הייתה לגבי תפקוד המשטרה, שאני לא בטוחה שזה בסמכותך איתן, אבל אולי יש לך מה להגיד על ההפגנה הזו גם מזוויות אחרות. ערן. לא זכור לי שוועדת המעקב העליונה של הערבים בישראל קראה גם למגזר היהודי לשבות. קראה למגזר הערבי לשבות. את הקריאה הזאת. אני אגיד לך מה זה שייך. אני רוצה שנייה להסביר פה משהו. אני לא אמון על רגשות הציבור, ואני לא אמון על אמפתיה, וכן אמפתיה ולא אמפתיה. אני, כשנעשה עוול, ואני רואה אותו בעיניים, תפקידי לתקן אותו, או לפחות לשאול שאלות. אם ועדת המעקב העליונה הייתה קוראת להתייצב בהפגנות ולהשבית את המסחר כהזדהות עם חמאס, זה דבר שמעולם לא קרה. אז אני שואל, אבל את לא, את רואה, את בדיוק חוטאת בחטא של חלק מהמאזינים שלי. רגע. היא קראה להזדהות עם סבל של העם הפלסטיני. ואת זה הסברתי בשידור שלי. וזה שיש פה אנשים בארץ שלא יודעים להבחין בין תמיכה בטרור של חמאס לבין הזדהות עם עם שסובל, והתמונות מדברות בעד עצמן, אני לא צריך באמצעות שידורי הרדיו שלי להסביר שהתמונות שאתם רואים עכשיו משקפות כאב. זה לא התפקיד שלי. זה כולם יודעים שזה כואב. אני תסלחי לי שהתשובה היא כל כך חדה. אבל התפקיד שלי להסביר זה כשמישהו קורא כאן בארץ להחרים בתי עסק של ערבים כי הם יצאו להזדהות עם סבל של העם שלהם בראייתם, בטח שזה התפקיד שלי לשדר את זה. אני מבין את הכאב שלך, אני מבין את מה שאת אומרת, אבל גם לי יש גבולות, וגם לי יש מסדרון צר שאני מסוגל להכין אותו. אין פה מקום לדעות פוליטיות, אין פה מקום להבעת רגשות, אבל יש, אם קורה עוול, ואם אנשים לא מבינים את ההבדל בין הזדהות עם סבל להזדהות עם טרור, כאן התפקיד שלי להיכנס ולהסביר להם. ועדת המעקב העליונה לא קראה להזדהות עם הטרור, היא קראה להזדהות עם הסבל, וזה מה ששידרתי. תודה, רן. איתן, בבקשה. קודם כל קל לדבר על המשטרה, כי היא לא פה, וגם לחלק מהציבור רגיל שעיסה כך חוותות הקולקטיבי שלנו. אני לא אכנס למקרים ספציפיים, אבל אני כן חושב שאפשר להגיד כמה דברים. קודם כל, התפקיד הראשוני של המשטרה במצבי מתח, זה אותו תפקיד כפוי טובה של לעשות את המרב כדי למנוע את האלימות, למנוע את החיכוך בין ציבורים. אגב, הייתה ביקורת מכל הכיוונים על המשטרה, גם באירוע שדיברת עליו, גם באירועים אחרים. אמרתי כבר, שק החבטות הקולקטיבי. אני חושב אבל שנכון גם בעיתות משבר וגם כשרוצים להביע מחאה, ואסור להשתיק מחאה, אבל צריך לחשוב היטב איך היא נעשית, שהיא תהיה על פי רישיון, על פי תנאי רישיון, לא תמיד צריך לנצל כל זכות בכל מקום, וזה לא משנה מאיזה כיוון זה בא ואיכן זה נעשה. והמשטרה בתקופה הזו פעלה במצב של
עבודה סביב השעון בכל רחבי הארץ, עם כוחות שמתוחים בכל הגזרות, כולנו זוכרים מה היה רק לפני מספר חודשים, קל להאשים אותם בכל דבר. המשטרה הייתה בתפקיד בלתי אפשרי, הפיקוד הבכיר היה במקום לנסות למנוע בדיוק את הדברים שאת מתארת. דבר אחד אבל צריך לומר בכל מקרה, אם היו, ואני לא מדבר על אירוע הזה, כל אירוע שיש בו חשד להתנהגות לא נאותה שלא כחוק של שוטרים, המחלקה לחקירות שוטרים, חקירות שוטרים במשרד המשפטים כתובת לתלונות האלו, הבדיקות הן רציניות, זה לא המשטרה בודקת את עצמה, זה במשרד המשפטים, זה הכתובת לזה. אני לא אכנס לשאלה של אירועים ספציפיים כי זה לא יהיה נכון, אבל זאת התשובה. نشبه قدمت الشهاده بدايه يعني مجبوره اقول لك عايده رائعه زي دائما وحسيت انك عم تحكي علي وبميوحد اتخالتي بالعربيه كي جاما نخخوت של الشفه بو هي كل كخ دلا مخشوب لي لاجد عايده כמו תמיד انا ديبرت بشمي اب كل القبود جام متهر لاجد لتلميذه لمورا كل القبود אבל השאלה היא בעצם גם לתקשורת וגם לפרקליטות. קודם כל לתקשורת, האם נחחת בהפגנה בנצרת שדיווחת שהייתה הפגנה אלימה? כן נחחתי עם הילדות שלי, ולא הייתה הפגנה אלימה, ובסוף גם נעצר הבן זוג שלי. מה שאומר שהאמת... מה? הבעיה הייתה שההפגנה הייתה הפגנה. הייתה יותר מדי, אפילו דיברנו על זה שהיא הפגנה. אני לא הרגשתי שאני מביאה באמת כעס וזעם על מלחמה כל כך קשה בהפגנה כזאת. הייתה מאוד שקטה. אז קודם כל, האם באמת התקשורת מגיעה ומדווחת מהשטח? לא. אז זה בעיה, אז אל תגיד הפגנה אלימה כל עוד לא היית שמה. כי דבר אחד, דבר שני, וזו שאלה מאוד חשובה, איך בעצם התקשורת מדווחת? יש פה סיפור אחד, נקודה, זה מה שמעובר. אני במלחמה הזאת הפסקתי להקשיב לתקשורת הישראלית היהודית, כי נמאס לי מאי צדק ונמאס לי מגזענות של התקשורת עצמה כלפי זה. לאחרונה אני חזרתי להקשיב כי חייבים, אבל לגבי הפרקליטות, המשטרה היא לא פה, אבל הפרקליטות פה. כמה כתבי אישום הוגשו על מפגינים ערבים במהלך המלחמה האחרונה, וכמה כתבי אישום הוגשו על מסיתים ומפגינים ואלימים יהודים במלחמה האחרונה? ואני רוצה מספרים שתגיד לי, כי זה באמת, אני נכחתי בתוך בית משפט, ושם ציפיתי לפחות לראות צדק. אני אמרתי, טוב, במשטרה כבר הבאתי אימון, אבל בבית משפט, פרקליטות, לא היה שם בית משפט. היה שם שוטרים, פרקליטות ועורכי דין שהגנו על העצורים. לא היה שם שופטת. היא תקנה את הפרקליטות ברגע שהם חס וחלילה אמרו משהו שיכול להוציא את זה. אז יש שאלה, אני רוצה מספרים, ובאמת, למה התקשורת לא מגיעה לשטח ומדווחת מהשטח? תודה. אז באמת, ערן, אתה רוצה להתייחס? כן. אני רוצה להסביר פה משהו, ואני גם לא רוצה, חבל שאת מסמנת אותי כאיזושהי מטרה, כי אני באמת, באמת לא אחראי לכל ההתנהלות התקשורתית, וגם לא במקום העבודה שלי. אני מסקר את העולם הערבי, אני לא מסקר באופן רצוף את המגזר הערבי בישראל, מסיבות שאינן קשורות בי, אפשר לשאול את המנהלים שלי למה זה קורה, זה לא קשור בי. סליחה, עכשיו אני מסביר. היו הפגנות אלימות, אני לא אמרתי שההפגנה בנצרת הייתה אלימה. היו הפגנות אלימות. היו, ברגע שנעצרים חבר'ה צעירים שזורקים אבנים, זו אלימות, וזה לא משנה אם ערבים מסתכל על זה או היהודים מסתכל על זה. עכשיו, זה בית המשפט יקבע, אני כתקשורת, תסלחי לי, אני מקבל את הדיווח הזה אחר כך, כשהם משוחררים, אחרי שלמשטרה אין מספיק ראיות להוכיח שהם מעורבים, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. חברים, אני מבין, אני מאוד מבין את הרגשות שמוצפים כאן עכשיו. אנחנו עדיין לא עבר מספיק זמן מאז המבצע בעזה, ולא עבר מספיק זמן מאז גילויי השטנה והשנאה והאלימות והגזענות שהיו בחברה שלנו, ואני לא מנסה להפחית אחריות מאף אחד. אני מנסה לשאול שאלה. אני, למשל, הרי השאלה שמתיישבת פה, אנחנו יושבים כאן ומאחורינו אותן קופסאות שמתרגמים פה לאנשים, הרי אם הציבור, יותר אנשים בציבור היהודי היו דוברי ערבית, אז בכלל לא היו צריכים אנשים כמוני כדי להסביר מה אומר מועלם שאני עכשיו מעביר לחדשות שלי, או מה קורה בחברה, על מה מדברת החברה הערבית ומה מציק לה. ופה מתחילה הבעיה. המכנה המשותף,
לשתי האוכלוסיות כאן בארץ הולך ומצטמק. הולך ומצטמק. והתפקיד של מי שרוצים להמשיך לחיות במדינה הזאת ביחד, הוא למצוא במה עוד אפשר להיאחז. ולכן אני כתקשורת לא מסתפק בסיסמאות, ולא מסתפק באירועים של הפגנות כדי לרצות את המאזינים שלי. לא, אני לפעמים הרי מציג להם את הפרצוף, את האמת בפרצוף. אז לגבי הטענות שאנחנו לא נכון, את צודקת, אני לא אתווכח איתך. לא הייתי בהפגנה בנצרת. לא הייתי, ולכן גם לא סיכרתי אותה. אני לא מדווח בטלפון מהבית שלי בחיפה על הפגנה שאני לא נמצא בה. אני כן, אם אני כן יכול לטפל ביום למחרת, אם היו שם מעצרים, וכמו שאמרתי, וזה אמא של אחד העצורים רוצה להגיד משהו לרדיו. זה לא מותר לי, זו חובתי לשדר את מה שיש לה להגיד. תודה. תודה, רן. איתן, אתה רוצה להתייחס לשאלה בעניין מספר המעצרים? אני לא יודעת אם זה נתונים שיש לך אותם כרגע, אבל... קודם כל, אני אתחיל מהשאלה, אם אני סיכמתי אותה נכון, זה היה כמה מפגינים ערבים נעצרו וכמה מסיתים יהודים, ואני חושב שהשאלה היא כבר מנוסחת בצורה בעייתית. שנייה, רגע, נשאלה שאלה ויש לו זכות תשובה. אני חושב שהניסוח הנכון היה צריך להיות כמה מתפרעים יהודים וערבים נעצרו וכמה מסיתים יהודים נעצרו, כמה ערבים נעצרו. נעצרו גם וגם, הועמדו לדין גם וגם. נתונים מספרים אמרתי גם קודם, בשמחה נספק לכל מי שיפנה, אבל אני חושב שנכון להיות הוגנים ולנסח שאלות בצורה שהיא נקייה מהטיות כאלו. תודה. אוקיי, אנחנו, לצערי אני רואה שיש עוד הרבה שאלות, אבל באמת שזמננו הוא קצר. עאידה מבקשת להתייחס עוד ב... סליחה, נכון, הייתה פה שאלה נוספת בעניין האופן שבו אנחנו יכולים לגייס משאבים לטובת סיקור תקשורתי שיש בו יותר התייחסות ליוזמות חיוביות, להתרחשויות מקומיות. אני לא בטוחה האם למי מהדוברים יש... תגידו לי אם יש לכם משהו שאתם רוצים להגיד בנושא הזה. אני נותן קצת קרדיט לאינטליגנציה של המאזינים שלי, ובכלל לציבור בארץ. אני נותן לחברה הישראלית, יהודים וערבים, הרבה יותר קרדיט ממה שאנשים נוטים לתת. אמרה פה הגברת הנחמדה שיצאה עכשיו, שאני הפסקתי לשמוע רשת ב'. זכותך? זכותך להפסיק לשמוע רשת ב', אבל מה אמרת בסוף? חזרתי כי אין ברירה. נכון? את שומעת רשת ב' היום, את שומעת את התקשורת העברית, את מאזינה לתקשורת העברית. כמה אנשים פה באולם, זה בהתייחס ליוזמה שלך, כמה אנשים פה באולם מאזינים גם לתקשורת עברית וגם לתקשורת ערבית בישראל? כמה? לצערי הרב, ליהודים אין את הכלים להזין גם לתקשורת הערבית, כי אין לה, כי אין להם ערבית. זה הבעיה שלכם, לא? הבעיה שלה. אני לא שר החינוך ואני לא ממונה על לימודי ערבית. אוקיי, רגע, חכי, אני רושם. אבל למה את ישר זורקת את האשמה כזאת? אבל אני חושב בסופו של דבר לא יעזור, לגבי היוזמה שלך, לא יעזור דבר כזה. לא יעזור. מי שירצה לדעת ערבית וללמוד ערבית ילמד. אי אפשר לכפות על אוכלוסייה ללמוד שפה אחרת. מצד שני, אנחנו נכנסים פה לדיון אחר. אי אפשר לכפות את זה. זה לא יבוא בכפייה. תודה. טוב, אנחנו לא נפתח דיון לגבי לימודי ערבית, אם כן, אני בטוחה שיש רבים שחושבים שהם צריכים להיות חובה מגיל מאוד צעיר במערכת החינוך. אנחנו באמת צריכים לסיים, אנחנו לא ניקח עוד שאלות, אני מתנצלת. אני מקווה שהדוברים שלנו לא נוטשים את הסביבה, אז מי שירצה יוכל לפנות אליהם באופן אישי בהפסקה. עאידה מבקשת משפט אחד לסיום, ותקבל משפט אחד, אבל באמת משפט אחד, ואנחנו מסיימים. אוקיי, אני רק רוצה להגיד, כל ההגנה על תפקוד המשטרה בעיניי הייתה מיותרת. אני עדיין מחכה מנובמבר. אני לא תקפתי, אני נתתי עובדות. ההפגנה הייתה ברישיון, ורק ההפגנה נגד המלחמה הייתה ברישיון. אם מישהו היה צריך להתפזר, זה החוליגנים שעמדו מולנו. דבר שני, אני עדיין עד היום הזה מחכה לתשובה ממחש על התלונה שהגשתי, בה המשטרה הרביצה לי ושברה לי עצמות. עדיין מחכה מנובמבר שנה שעברה. אני עדיין מחכה לזה. אני מהאנשים ש... שנייה. כן, תפקוד המשטרה ואכיפה נגד
אלה שמחוררים את הביטחון במרחב האזרחי כן תורם, אדוני. זה מה שהתכוונתי. השאלה, הדבר האחרון שאני רוצה להגיד, אני חושבת שלבקש מהערבים שיתאימו את עצמם למרחב הציבורי הרחב, זה לא הדרישה הכיום. אנחנו כחברה אזרחית צריכים לבנות מודל שונה לחברה אזרחית באמת משותפת, שוויונית, ואז כולם ירגישו בביטחון. תודה, עידה. רק להזכיר שבאמת תפקוד המשטרה לא היה הנושא שלנו היום, ועל כן גם אין פה נציגים מהמשטרה. זה נושא שלם שהוא מצריך תשובות מגורמים אחרים לחלוטין מאשר הגורמים שיושבים כרגע סביב השולחן. אני רוצה להודות לכל הדוברים והדוברות בפאנל שלנו על שחלקו איתנו את המחשבות והתובנות והידע המקצועי שלהם, ותודה לכולכם שהקשבתם ושאלתם שאלות. ברור שהדברים מעוררים מחלוקת ומעוררים עוד שאלות נוספות, ואפשר יהיה להמשיך את הדיון גם בפורומים אחרים שיש לנו בכנס בהמשך היום. יש שולחנות עגולים ויש פורומים נוספים. תודה לכולם.